היום נטייל אל שמורות הטבע של מזרח אפריקה, אל קניה ואל טנזניה. למזרח אפריקה לא קיימות כיום טיסות ישירות שפעם היו, לצערנו, והדרך הקצרה והנוחה ביותר להגיע היא טיסות של חברת אתיופיאן איירליינס, דרך אדיס אבבה, משם ממשיכים או לניירובי אשר בקניה, או לשדה התעופה של הקילימנג'ארו אשר בצפון טנזניה. במזרח אפריקה ניתן לטייל כמעט בכל חודשי השנה. ישנם חודשים המועדפים מבחינת בעלי חיים, המיקום שלהם, ההימצאות שלהם, שמתאימים יותר לנסיעה לקניה, וישנם חודשים מועדפים לנסיעה בטנזניה. מזג האוויר הוא אביב נצחי. תמיד נעים, תמיד נוח. אזורי הטיול הם באזורים יחסית גבוהים, ובדרך כלל מאוד יבש. מהות הטיול במזרח אפריקה היא נסיעה אל שמורות הטבע הגדולות, נסיעת ספארי לחיפוש בעלי חיים בסביבתם הטבעית. כמובן ישנם פנים נוספות שאסור לנו לשכוח אותם, פנים אתניות, מפגש עם שבטים, עם אנשים מקומיים שונים ומגוונים. אפשר לטפס להרים הגבוהים אל הר קניה או אל הקילימנג'ארו, ותמיד אפשר לקנח בנופש באחד החופים המדהימים הלבנים של חוף האוקיינוס ההודי, או באי זנזיבר שהוא חלק מטנזניה. ערבי הספארי הם ערבים ארוכים, אפריקאים, מלאים קולות של אפריקה ומאוד מאוד נעימים. בחלק מהלוג'ים ישנן מרפסות תצפית מהן ניתן לצפות בבעלי חיים ליליים המגיעים לרבות את צמאונם מבריכות המצויות במקום, או בעלי חיים המגיעים ללקק מלח שמפוזר במיוחד עבורם. בחלק מהמקומות הבריכות האלו, האזורים האלה מוארים, וזה מאפשר לנו כמובן לראות בעלי חיים שאין לנו שום יכולת אחרת, כי במהלך היום הם פשוט מתחבאים. כמו בכל מדינה ממדינות העולם השלישי, גם כאן במזרח אפריקה ישנן מזכרות אותנטיות, יפות, צבעוניות, החל מפסלים עשויים מאבוני שחור, שזה עץ שחור וקשה, דרך סלים ועבודות קש למיניהם וכלה בחרוזים צבעוניים. מחירי הטיולים למזרח אפריקה מאוד מגוונים. ניתן לצאת בטיולים יחסית זולים, בתנאי קמפינג או בקבוצות בינלאומיות. אפשר לצאת בקבוצות ישראליות המודרכות על ידי מיטב המדריכים, או כמובן ניתן לצאת בטיולים פרטיים התפורים למידתכם, ובהם ניתן ללון בלוג'ים פשוטים או יקרים או מאוד יקרים כפי שתבחרו. אני אשמח לשתף אתכם באחת מהחוויות של השנים האחרונות בטיול במזרח אפריקה. לפני כשנתיים נסענו בטיול קמפינג בשמורת סמבורו. ישנו באוהלים, לנו באוהלים בשמורה. באמצע הלילה שמעתי שריטות קטנות ליד ראשי, דרך האוהל. יצאתי החוצה כדי לבדוק מי המבקר הבלתי צפוי הזה, ולהפתעתי גיליתי טורף קטן, גחן, שמסתובב ליד האוהל. ביקשתי ממנו להסתלק בעדינות, אבל הוא דווקא התקרב. חזרתי לישון, אחרי שנפלה עליי תרדמה עמוקה, התעוררתי בבהלה למגע של גוף ששכב עליי, כאשר כל מה שמפריד בינינו זה בד האוהל. מרוב בהלה חבטתי בו חבטה הגונה והעפתי אותו. נקיפות המצפון הציקו לי, בסך הכל בעל חיים קטן ונחמד שרצה חום וקצת אהבה, ואני חבטתי בו. למחרת בערב חיכיתי, אבל הגחנית הזאת, או הגחן, לא הופיעו. חוויות מסוג זה רק במזרח אפריקה.